15 במאי, תאריך עגול, יפה והיסטורי. ה-15 במאי 2010 היה היום הגדול ביותר בתולדות הכדורגל הישראלי. תאריך שאף אחד מאוהדי 4 הקבוצות הגדולות בישראל לא ישכח לעולם. היום שבו הצטלבו דרכיהם של 4 מועדוני ענק בליגה שלנו. הפועל תל אביב, מכבי חיפה, בית"ר ירושלים ומכבי תל אביב. ונגמר בהכרעה של איש אחד בלתי נשכח. אבל כדי להבין למה התאריך הזה כל כך גדול, צריך לחזור כמעט שנתיים אחורה, לקיץ 2008. אז לכדורגל הישראלי היה שליט אחד, מיליארדר רוסי בשם ארקדי גיידמק. גיידמק היה הבעלים של בית"ר ירושלים, והוביל אותו תוך שנתיים לאליפות, ואחר כך לדאבל. הכסף של גיידמק היה כמעט בלתי מוגבל, והמיליונים שיכול היה לשלם הביאו אליו את השחקנים הטובים ביותר. שמעון גרשון, מיכאל זנדברג, עידן טל, אריק בנאדו, שורה ארוכה. ובהתאחדות הכדורגל החלו לדאוג. הם חששו שגיידמק ישתלט על הענף ויהפוך למונופול. הרי הכסף הגדול אצלו, השחקנים הטובים אצלו, המאמנים הטובים אצלו. האם בית"ר תהפוך להיות האלופה הנצחית? בליגה חשבו על רעיון של תקרת שכר, אבל אז החליט היושב ראש דאז אבי לוזון לנסות ולשנות את השיטה, להגביל את כוחן של החזקות כדי לייצר דרמה, וכך הוא המציא את הקיזוז. מהו הקיזוז אתם שואלים? לוזון החליט שלפי השיטה החדשה בליגה תשחקנה 16 קבוצות, כמו פעם. ההבדל היחיד הוא שאחרי 30 מחזורי ליגה, הליגה תתפצל לפלייאוף עליון, פלייאוף אמצעי ופלייאוף תחתון. 5 משחקים של פלייאוף שבהם תוכרע העונה. אבל כאן יש קאץ'. כדי להגדיל את הדרמה, הנקודות של כל הקבוצות יחולקו בשתיים. כלומר, אם לקבוצה יש 65 נקודות, ולקבוצה השנייה יש 55, פער של 10 נקודות, אחרי הקיזוז, הפער הזה יהיה 5 בלבד. שיטה שתייצר עניין מחודש, תפתח את הכל לתחרות ותעשה בלגן, כמו שלוזון חיפש. אבל כשהגיעה עונת 2009-10 המיוחלת, האימפריה של גיידמק כבר לא הייתה כמו שהיא הייתה בעבר. גיידמק ניסה להתמודד בבחירות לראשות עיריית ירושלים, ונכשל בגדול. בעקבות כך, הוא נטש את הקבוצה. אם כך, התפנתה הבמה לשתי קבוצות על. מכבי חיפה והפועל תל אביב. קצת רקע ברשותכם. את מכבי חיפה מי שהוביל היה אלישע לוי, מאמן עם קסדת שיער ורייש מתגלגלת, שעד מכבי חיפה בעיקר אימן קבוצות תחתית. יעקב שחר נתן לו את המושכות בקיץ 2008, ותוך עונה לוי החזיר לו את האליפות הביתה. כל האליפות הזאת כולה לא שווה בלעדיכם. בעונת 2009-10 היו אצלו חבורה של שחקנים צעירים מבטיחים. אייל גולסה, בירם קיאל, ליאור רפאלוב, מוחמד גדיר, יניב קטן היה המנהיג והקפטן, ניר דוידוביץ' היה בשער, והקבוצה הזו אפילו הצליחה להגיע לשלב הבתים של ליגת האלופות, שם היא עשתה את קמפיין ה-0 נקודות 0 שערים המפורסם. והפועל, אלי גוטמן היה הבוס. גוטמן הגיע אל האדומים בינואר 2008, שהחליף את גיא לוזון שפתח את העונה בצורה רעה מאוד. גוטמן הוותיק עשה סדר במהרה, וכבר בעונה הראשונה שלו הצליח להשאיר את הפועל תל אביב בליגת העל, ולהביא אותה עד גמר הגביע. שם הפסידה בפנדלים לבית"ר ירושלים. עובד! וגל עוצר! הגביע נוסע לירושלים! בעזרת אלי טביב שנכנס לקבוצה אחרי הירידה של הפועל כפר סבא, גוטמן הלך ובנה את הקבוצה הגדולה שלו, עם שמות כמו גילי ורמוט, אביחי ידין, איתי שכטר וטדי בן דיין שהגיעו ממכבי נתניה, וגם בחור אחד בשם ערן זהבי. פסט פורוורד לסוף העונה הסדירה. אחרי 30 מחזורים, מכבי חיפה הובילה את הטבלה בפער של 6 נקודות על פני הפועל תל אביב השנייה. ואז כאמור הגיע הקיזוז, והוא הוריד את הפער ל3 בלבד. במחזור הראשון מכבי חיפה שמרה על פער 3 הנקודות כשניצחה בבית את מ"ס אשדוד. הפועל במקביל ניצחה 1-0 קטן את בני יהודה. במחזור שלאחר מכן, הפועל תל אביב הגיעה לקריית אליעזר וניצחה 1-0 את מכבי חיפה בבית שלה מגול של מעלה. שוויון מוחלט, והפועל עולה למקום הראשון בגלל הפרש שערים. וכאן נכנסת לתמונה מכבי תל אביב. אחרי שהפועל תל אביב הביסה 4-0 בשבת את מ"ס אשדוד, ביום ראשון הצהובים אירחו בבלומפילד את מכבי חיפה. בין מכבי תל אביב למכבי חיפה יש יריבות גדולה, אבל כמו שאומרים בתל אביב, הדרבי הוא מעל הכל. אוהדי מכבי תל אביב הסוערים ישבו הפעם בשקט ביציע שלהם, כמעט ולא עודדו את הקבוצה. ועל הדשא, מכבי חיפה ניצחה בקלות 2-0 את הצהובים, שלא ממש התאמצו לקלקל על האליפות ליריבה שלהם. אחרי 33 מחזורים, הפועל הובילה בהפרש שערים על מכבי חיפה, אבל זה עדיין שוויון. הגענו למחזור על 34. הפועל תל אביב יודעת שאם היא מנצחת, ייתכן מאוד שהיא תסיים את העונה כאלופה, אבל בצד השני חיכתה למכבי תל אביב.
הקבוצה שהמאמן שלה דאז היה אבי נימני, הפגינה משחק נוקשה פי כמה ממה שהציגה נגד מכבי חיפה. היא ירדה לבונקר מפואר והצליחה לסחוט 0-0 שגרם לכל השחקנים של מכבי תל אביב לחגוג, למרות שהעונה שלהם כבר נגמרה. בעיקר כי במשחק השני, תקל קינן כבש שער ניצחון בדקה 86, ומכבי חיפה ניצחה 2-1 את בית"ר. 2 נקודות יתרון לירוקים עם משחק אחד ביד. אם חיפה תעשה את העבודה במחזור האחרון נגד בני יהודה שסיימה את העונה, היא תזכה באליפות שנייה ברציפות. בהפועל, השחקנים היו שכובים על הדשא. כולם הרגישו שזה נגמר. ואז, ברוכים הבאים ל-15 במאי, יום שבת. מכבי חיפה נוסעת לבלומפילד, שם היא משחקת נגד בני יהודה של גיא לוזון. קבוצה שגמרה את העונה, אפילו את השוער שלה, די ליהנות בה, אין לה, כי הוא הורחק בגמר הגביע נגד הפועל תל אביב, שניצחה 3-1 והרגישה שיש לה פרס ניחומים ביד. מנגד, הפועל תל אביב יוצאת לטדי. 26 שנה אחרי שהפועל קלקלה לביתר אליפות באימקה עם משה סיני, ביתר רצתה לנקום, לדפוק את האליפות של הפועל. הנה לכם היום הכי גדול של הכדורגל הישראלי. כבר בדקה השלישית, ורמוט ניצל טעות של עידן טל וקבע 1-0. ברק יצחקי השווה. במקביל בבלומפילד דווקא בני יהודה עלתה ליתרון משער של לירוי צעירי. אז חיפה משווה. במצב של 1-1 בשני המגרשים, חיפה היא שזוכה באליפות. בדקה ה-58 וינסנט אניאמה השוער מקבל פנדל לזכות האדומים, אבל הוא מעיף אותו לשמיים. במקביל, מכבי חיפה פשוט לא מצליחה להכניע את השוער המחליף של בני יהודה, אחד בשם רן קדוש, שעלה למשחק הכי גדול בקריירה שלו, ופשוט הדף כל כדור אפשרי. בדקה ה-93 הפועל תל אביב השתגעה. דגלס סילבה ששיחק כל עונה כבלם, היה עכשיו חלוץ מרכזי. בשארית כוחותיה היה להעביר להתקפה אחת אחרונה. עוד מעט התסריט שעליו חלמו אוהדי מכבי חיפה, מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים התגשם. הפועל לא אלופה. אבל אז קרה הדבר הבא. הנה הניסיון של גילי ורמוט, מנסה להיכנס לבד, לוקח את הבעיטה, עכשיו תסילבה! לא מצליח! ורמוט, ארוש עודף! והכדור ברשת! הכדור בפנים! 2-1 להפועל תל אביב! האם זהו שער האליפות של הפועל תל אביב? ערן זהבי שם את הכדור הזה בפנים! הפועל תל אביב 2! בית"ר 1! 2-1 להפועל, שרק בשלב הזה עולה למקום הראשון. מכבי חיפה ניסתה לתקוף עם כל מה שיש לה, אבל נכשלה. המשחק בטדי נגמר לפני שריקת הסיום בבלומפילד. שחקני הפועל עמדו ליד הטלפונים, מחכים לבשורות מהאיצטדיון הביתי שלהם. דקות ארוכות זה נמשך. מישהו ביציע הפיץ שמועת שווא שזה נגמר. כל השחקנים רצו לחגוג, אבל רק מהרן ללה נשאר עם הטלפון. והסביר להם, עוד לא. עוד לא, ואז כן. מכבי חיפה לא הצליחה לנצח, הפועל תל אביב לקחה דאבל בדקה ה-90. לא היה יום כזה. לא היה יום שהצליח לכלול בתוכו 4 מועדוני ענק, כל אחד בתפקיד אחר, ובסופו מנצחת אחת אגדית. היו לכדורגל הישראלי ימים גדולים אחרים, החל ביוני 99, שני במאי 98, אבל לא היה עוד יום כזה. יום שכולו דרמה, מהדקה הראשונה ועד הדקה ה-90. יום גדול.